אותו. על בשיא העונה של הפרח הנפלא הזה שנקרא חבצלת החוף, אנחנו נראה בהמשך עוד ממנו. תציין גם את הצהוב שעברנו אותו. לא ראיתי, אבל אני... תחת המצוק אין לו את הער הלילה. אוקיי, נר הלילה. הוא אמר גם במאי פה, זה מאוד מעניין. אני אזכיר קצת את זה, רק רוצה שתראו, אנחנו גם נעצור שנייה כשתתכנסו, אנחנו נמשיך. יהיו לנו עוד חבצלות בהמשך, זה פרח מאוד מאוד מרשים ומדהים כמה אנרגיה וכמה... כמה נוכחות יש לו לאור התנאים שנדבר עליהם קצת בהמשך, התנאים הנוראים שהוא חי בהם. שתיים בערך, מדבר. אנחנו נמצאים בעורף של החוף, לא בחוף ממש, ורוב הצמחייה פה היא צמחייה מדבר. יש לנו פה את הלענה ואת הרותם וצמחים שהם אופיינית לגמרי צמחי מדבר. משתדלים מאוד לא ללכת בקרבת המצוק, אתם ראיתם שבחרתי רק שבילים פנימיים. המצוק הוא רגיש, הוא מסוכן. אנחנו אולי נציץ יותר מאוחר, ככה ניתן לכם להציץ, אבל מאוד מאוד בזהירות. ככה, אחרי שיצאנו, זוכרים, היינו בשירותים, ויצאנו מחוץ, הלכנו קצת במקביל לחוף הים, חוף הרחצה הרשמי של חדרה. יצאנו לכביש, הלכנו קצת וחזרנו פנימה. מה שפספסנו בדרך, אם היינו הולכים רק בתוך חוף הרחצה, שמתם לב שחצינו מין גדר ברזל כזאת, גדר שאמורה למנוע מכניסת רכבים. זוכרים, עלינו מעליה, עברנו אותה. אם היינו הולכים בתוך חוף הרחצה, היינו מגיעים לשער. ושער היה מספר לנו מה זאת הגדר הזאת. הגדר הזאת בעצם זה גבול של שמורת טבע. יש לנו כאן שמורת טבע שנקראת שמורת חוף גדור, שמכילה קטע חופי, קטע, בוא נגיד, עורף החוף, וגם שטח ימי, זו שמורה שבין היתר היא גם בים. כמה שאני זוכר, היא הוכרזה בתחילת שנות ה-2000, אבל היא שמורה שבשנים האחרונות מאוד מקפידים עליה. זאת אומרת, יש פה צוות של פקחים שמגיע כל הזמן, יש צוות מאוד גדול של מתנדבים שגרים בשכונה שמאחורינו, והם בעצם כל הזמן, אני בקבוצת וואטסאפ שזה, וכל הזמן יש התראות, אנשים ישנים בחוף, אנשים מגיעים עם רכב, ויש פה הרבה מאוד פעילות בשמורה הזאת, שמורה מאוד מעניינת. ראינו את החבצלת, אמרתי לכם שחבצלת זה שטח, זה צמח שהוא בעצם צמח חופי, אולי שנתקל בו ליד החוף, נסביר קצת למה. אבל אנחנו בעורף הזה קצת הים פחות מורגש, ולכן צומחים פה צמחים שבמהותם צמחי מדבר. יש לנו את הרותם מאחוריהם, צמח הענק הזה, שמי שבא לפה באביב, סוף החורף, תחילת האביב, הוא פורח בלבן, בריח מטורף בכל האזור. יש לנו את הלענה, מאחורי מה שמאחוריכם. ויש לנו צמחים שלכאורה לא צריכים להיות פה, כמו למשל אלת המסטיק שמאחורינו פה, אבל כנראה שהיא החליטה שטוב מספיק פה. טוב לה מספיק פה והיא חיה פה. זהו, בהנחה שכולם פה, אנחנו עכשיו ממשיכים. לא, לא, ביוון ראיתי אותם גם בירד על עץ. בארץ כמעט תמיד הם יראו ככה. מכל מיני סיבות, נדמה לי שגם העז אחראית לחלק מזה. אנחנו... הזכרתי להגיד ש... כן. דליה, הכל בסדר. דליה, פה כל אחד מפקד לעצמו, אין מאסף לטיול. לא, זה התרבות הארגונית פה. מי שחדש פה... אני גם ביקשתי יפה ללכת אחריי. רק סליחה, מי שלא מכיר, מי שעומד מאחורי האימיילים זה אני סבא עמית, בסדר? יש לי תדעו, תרים את היד שמנהל את הקבוצה עכשיו במקומי אחרי 10 שנים. לא אמרנו שכל אחד מגיע פה בפני עצמו, כל אחד אחראי על עצמו. אין ביטוח לפעילות פה. מה שכן הזכרתי, ובכלל בארץ יש שמות שהם נמצאים בית לחם הגלילית שנמצאת ליד קריית טבעון, יש בית לחם שיש בית לחם ליד באר שבע, יש גם בית לחם, אתם מכירים, צומות לירושלים. שנה שעברה בספטמבר היינו בגדור. איפה זה גדור? גדור, זה יוצא בין היישוב כרמי צור ליישוב בית בתיים, בשיפולים של המערבים של גוש עציון, עיר ואם בשבט יהודה. שעכשיו חוזרים בדברי הימים, כשחוזרים, גם שבי ציון, קוראים לזה אביגדור. בבקשה, תמשיך. טוב,
הסיבה שעמית הזכיר את השם גדור, תכף נגיע אליה. מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, נשים את זה בכל זאת. אז קודם כל עצרנו כדי להבין שעד חוף, עד קצר חוף מהחוף הרחצה אנחנו בעצם בתוך שמורת טבע, ולכן אנחנו צריכים להתנהג בהתאם. לא להיכנס עם רכבים, גם אופניים מאוד לא מומלט. יש כאן שביל כחול מסומן במפות, אם תיקחו מפות סימנות שבילים, יש כאן שביל כחול מסומן. קשה למצוא אותו ברוב הדרך, הוא די נעלם פה. אני חבר בקבוצה שהכוונה שלה לסמן פה שביל חדש, שביל מידע. שהרעיון יהיה שביל, שבאחת לכמה זמן יהיה מין קיו-קוד, שאפשר יהיה עם הטלפון לדעת, למשל, על דברים שאנחנו נראה פה, המטייל העצמאי גם יוכל לדעת. זה בטיפול. עכשיו, תסתכלו רגע, מצד ימין שלי, מצד שמאל שלכם, אתם רואים שהשביל חוצה איזה משהו שעשוי מאבנים. רואים את זה? רואים פה, השביל חוצה פה משהו שעשוי מאבנים, אנחנו תכף ניגש לשם. זה שרידים של דרך סולינג. דרך סולינג, למי שמכיר, תקופת המנדט, דרך אופיינית לסלילת כבישים, יושבת קבוצה של אנשים על האדמה, שוברים אבנים לגודל, תכף נראה אותם, מניחים אחד ליד השנייה, בשוליים בדרך כלל אבנים קצת יותר גדולות, וזאת הדרך, בשלב יותר מאוחר גם שוטפים את זה קצת עם אספלט, עם זפת, ואולי אחר כך גם סוללים את זה, אבל זאת דרך מאוד מאוד אופיינית לסלילה מהתקופה הבריטית, והשאלה שאתם צריכים לשאול אותי זה למה, מה קורה פה? מה פתאום באמצע המדבר, באמצע הכלום? למה? שאלה מצוינת. אנחנו עכשיו הולכים לראות למה סללו פה כביש. אז אנחנו נלך ממש על תוואי הכביש, וננסה להגיע לקצה שלו ולהבין למה סללו פה כביש. אז חברים, אנחנו ממשיכים. גדוד העבודה היו פה או לא קשור? לא קשור. גדוד העבודה שתוכה כבישים בצפון. רגע, זה יפה. מאוד שם עלינו. מה? אמר לך בצלת. תזכיר את זה, כמו יש פה מהמקומות היא מכוסה באספלט. כלומר, בתקופת המנדט היה למישהו מאוד חשוב להגיע לפה עם רכב, והסיבה היא, בין היתר, המתקן שאנחנו נמצאים לידו, רק חברים לא להתקרב לקצה. המתקן הזה די רגיש. אז ככה, לפני שאני מדבר על המתקן עצמו, מי ששם לב בדרך, ראה שהדרך שלנו, כל הדרך מסביב פה, זרועה בתחמושת. כמויות מאוד גדולות של כלים לאורך כל הדרך שהלכנו, ואם שמתם לב, כשהלכנו, חצינו דרך סוללות אפר, הנה אפילו אפשר לראות שמה, רואים את הסוללה הירוקה, ומדי פעם יש שבילים שחוצים אותה, רואים שם מצפון עלינו? השטח הזה היה קריית מטווחים, שכנראה מתחילה באמצע מלחמת העולם השנייה, כאשר יש חשש שהגרמנים יפלשו מכיוון מצרים, בהתחלה מכיוון לבנון, אחר כך מכיוון מצרים. הבריטים מרכזים המון כוחות באזור הזה, ומיד אחרי שהאיום מוסר, ברגע שהאיום מוסר, יש להם כוחות אדירים של צבא בשטח כאן, שחלקם הגדול בלי תעסוקה, וכנראה שבאותו זמן, לצורך אימונים, מקימים את המתחם הזה. המתחם, אמרתי, אנחנו ליד מבנה קטן, אבל המתחם הוא מכיל שבעה מטווחי ענק שחצינו דרכם, לא שמתם לב, אבל זה ממש שתי תלוליות בצורת חץ, למעשה שתי תלוליות וקיר מפגע, כמעט כולם בכיוון של מזרח מערב, וחלקם מאוד מאוד גדולים, זאת אומרת חצינו אותם ואפילו לא הרגשתם, עלינו, ירדנו, ובהמשך אולי הרגשתם. אז עלינו, ירדנו, חלק גדול מזה זה מלאכותי. זאת אומרת, הגיעו לפה עם שופלים או whatever, ופשוט הרימו את החול מסביב. הרוב המטווחים היו מטווחים פשוטים של סוללות אפר, חומת מפגע, והיו מביאים מטרות וירי רגיל כמו שאנחנו כולנו מכירים. באיזשהו שלב שאנחנו, אין לנו אינדיקציה בדיוק מתי, בונים את המתקן הזה. ורבותיי, זה המתקן הכי משוכלל מתקופתו.
כאשר התחלתי קצת להתוודע לזה והבאתי לפה, צילמתי פה וזה, אז הלכתי להמומחה שלי לענייני הצבא בתקופה הבריטית, שזה אבא שלי. אכן. תקד אחיש בתשח. בצפת. בצפת. אכן. הלכתי וסיפרתי לו מה ראיתי פה, הוא אמר, אנחנו מכירים את זה. עד שנות ה-70, עוד במשמר האזרחי, באנו לראות כאן. עד שנות ה-70. ואז אני שואל אותו, אוקיי, אז מה זה המתקן הזה? מה אנחנו רואים פה? אז הוא אומר, זה נקרא באנגלית rapid fire, או בעברית אש מהירה. והרעיון הוא כזה, בזמן שהיורים נמצאים שם, מעבר לסוללה, אנחנו תכף אולי נעשה הקפה ותראו את זה גם יפה משם, היורים נמצאים שם, פה נמצאים אנשים. נשמע לא הגיוני? דווקא בקו האש נמצאים אנשים, אבל למעשה מתחת לקו האש. עומדים כאן אנשים. יפה. פה היו מתקנים מאוד מתוחכמים שתכף נראה שרידים שלהם. כאשר הרעיון במתקן הזה זה היה מסגרת מתכת גדולה עם גלגלות. המסגרת הייתה יורדת, היו מדביקים עליה מטרה, ואז בהינתן הפקודה או בצורה אקראית, המפעיל היה מרים את המסגרת למעלה, לגובה של מעל, סופר כמה שניות ומוריד חזרה. באותם כמה שניות שהמטרה הייתה מול היורה, הוא היה צריך לפגוע משהו יותר. כמו מטרות קופצות. זה בעצם סוג של מטרות קופצות. היום קוראים לזה מטווח קולנועי. יכול להיות. אבל... זה מול החיזבאללה בצפון. כן. אבל שימו לב, המתקן הזה כנראה היה הכי משוכלל מסוגו בארץ בכלל. אבא שלי אומר שאולי בשבי ציון בצפון, ליד ראש הנקרה, היה עוד אחד כזה. הוא זוכר משהו כזה. אבל אין ספק שמדובר במתקן משוכלל מאוד. Rapid fire, אש מהירה. Rapid. אוקיי, rapid. Rapid fire. כאשר אמרתי, היורים מצד ההוא, ופה היו עומדים מפעילים, מורידים את המטרה, סופרים קליות. אם תסתכלו לשם, אפשר לראות שרידים של המכונות. יש קצת שרידים של המכונות. בתוך השיחים אולי יש עוד שריד או שניים. מה שאפשר לראות פה זה בעיקר את המסגרת, אבל יש פה גם בשטח היו גם גלגלות, ממש עד לא מזמן אפשר היה לאתר ולזהות את המבנה שזה. באינטרנט יש המון חומר על זה, בעולם משתמשים עדיין במטווחים מהסוג הזה הרבה. ויש לי אפילו תמונה שלא הבאתי, של תחרות ירי שהייתה פה כנראה בתחילת שנות ה-50, ורואים את רמטכ"ל השני. דורי, נכון, הראשון. רואים פה את דורי עומד וכזה מסתכל על תחרות ירי. אז הבנתם, מדובר במתקן מאוד משוכלל, מאוד מרשים. נעשה אולי סיבוב קטן מסביבו, ותבינו גם, עכשיו אתם מבינים גם למה השקיעו וסללו דרך בחולות, דרך סלולה, כדי שאפשר יהיה להביא לפה את המסעיות עם התחמושת ועם היורים. אז כן. מה זאת אומרת? לא. המתקן הזה נבנה ויועד למטרה שלו. חדרי בקרה, מערכות זה, כל מערכת עומד בן אדם, קבל פקודה, מרים את המטרה, מוריד את המטרה וסופר פגיעות. יש פה שני מתקנים עם גלגלות. כן, תכף אנחנו... ואתה עומד על חבית, אמורת לעצור חול, מילאו אותה, למה יש חביות, כמו בדרך הביטחון. כן, כדי שבעצם החול לא יגלוש פנימה. אז יש עוד חבית. אז זהו. יש לנו פה עדות. לא. במחנה 80 עוד קפחו פה בתחילת שנות ה-80. אבל עם המטרות הקופצות? לא, פה היה בונקר. הבנתי. פה היה תחמושת, פה שמרנו על ה... תבדוק, אולי נשארה קצת תחמושת. מי שרוצה תחמושת, השטח מלא. מלא בסוגי כליים מכל התקופות וכל הסוגים. יש פה 100 שנה של כליים בערך. אנחנו נעשה סיבוב סביב המטווח, רואים קצת את המכונות באמת, רואים את המתקנים וגם נראה את ה... מאיפה התחילה והסתיימה הדרך סולים? הסתיימה פה, יש פה כיכר, היא מאיפה היא התחילה? אני מניח שמהשכונה, תגיד לי כשאתה לוקח. אז זהו, תוך כדי שאנחנו הולכים, תסתכלו על הקיר ו... חלקו התפורר, אבל חלקו שרד, ובתוך השיחים עוד אפשר לראות שרידי מכונות. לא, בהחלט כן. נעצרים בחול, אבל עם הזמן הם נעצרים. כן.
חלקים שלמים. או מאוחד חלקים. הולך מסביב. לא, המון. המון, אם נחפש, נמצא. אז יש להניח שהרותם והחול חיובה הזה, אבל נראה שכאן היה קיר שהוא לא נראה מה, אז כנראה שלא. אבל זהו רבותיי, זה מתקן, מתקן ירי מאוד מתוחכם ביותר מסוגו מאותם ימים. אם שאלתם, אז כן, שימור אתרים יודעים על המקום הזה. הייתי פעיל עם נציגים של שימור אתרים. אולי יקרה משהו. זהו, נמשיך? שאלות? נמשיך. עלינו מאזור המטווחים. עלינו לאזור המטווחים. מאזור המטווחים. ואחת הסיבות שהמטווח היה שם, זה כי אנחנו בעצם קיר ה... איך זה נקרא? קיר המפגש שלו? חומת המפגש שלו. אנחנו לנקודה הכי גבוהה בחוף. 33 מטר מעל פני הים. ו... הכינוי העממי של המקום הזה הוא תל גדור. אוקיי? כל השמורה שמסביבנו נקראת שמורת גדור, והשביל עצמו, התל עצמו נקרא תל גדור. ותמיד נשאלת השאלה, האם זה שמו מתמיד, ואם לא, אז איך קראו לו פעם? אז בואו ננסה ככה לקבל תמונה למה היה כאן. אז ביצעו כאן סקר סביב לתל הזה, ומצאו פה שרידים, לא חפירה מסודרת, עשו סקר, מצאו פה שרידים החל מתקופת המלוכה וגם התקופה שנקראת התקופה הפרסית או ימי שיבת ציון, אם תקראו לזה ככה, למרות שלפה ציון לא שבו. אז מי כן גר פה? אמרנו אם נמצאו פה שרידים. מי שהיה פה זה עם שתלוי איפה קוראים את זה, יש מקומות ביוונית קוראים להם הפיניקים, בתנ״ך אצלנו, במקורות אצלנו קוראים להם הצורים והצידונים, כאשר הרעיון הוא שזה עם של יורדי ים, עם של סוחרים שמרכזו כנראה מצפון לנו באזור, נכון, אם קוראים להם צורים וצידונים אז הם באזור צור צידון, אבל לא רק. באותה תקופה הבירה שלהם, או הרבה מאוד שנים הבירה שלהם, או העיר מחוז שלהם הייתה דור, מי שמכיר טנטורה, ושיטת העבודה שלהם הם גילו די מהר שלהעביר כמויות גדולות של סחורה, הדרך הכי טובה זה על הים. תנסו לדמיין העברה של, לא יודע, טון של חיטה. אז אם אנחנו רוצים להעביר את זה על גמלים, אנחנו צריכים המון גמלים. אם אנחנו רוצים להעביר את זה על הים, אנחנו מספיק לנו סירה בגודל סביר. ולכן זאת הייתה שיטת העבודה שלהם, הם היו יושבים לאורך החוף, אבל הסירות שלהם לא היו שטות בים הפתוח. איפה שטות הסירות? בקו הסרטונים, טיפה החוצה, אם תסתכלו למטה, בלי להתקרב לקצה, אם תסתכלו למטה, אפשר לראות שהים באזור שלנו יש בו סרטונים, זאת אומרת סלעים שיושבים די קרוב לפני הים, אז השיטה היא לנסוע בקו מחוץ לסרטונים, וברגע שאחת לכמה זמן יש תחנת עצירה. והטענה של הארכיאולוגים, לא נמצאו לזה יותר מדי שרידים, שכאן מתחתנו היה נמל. היה נמל צידוני, פיניקי, שבו הם היו עוצרים או להצטייד, או להחליף סחורות, או להחליף צוות, או סתם לישון בלילות של סערה. ולכן אנחנו אומרים, למרות שיש עוד שרידים קדומים יותר, אבל התיישבות רצינית בתל הזה מתחילה בתקופה, אמרנו, התקופה הפרסית, עם השבטים של, עם העם, אותו עם שנקרא הפיניקים צורים צידונים. אז זה, אנחנו נקפוץ גם קצת קדימה. חבר'ה שם, תסתכלו אחורה, יושבים על שרידים. שרידים של מבנה.
המבנה הזה, לפי מה שנמצא, זה הוא מהתקופה הרומית, אבל לא נמצא יותר מדי יישוב פה מסביב. לכן החשד או שתי אפשרויות, אחת שהיה פה מוצב הגנה על הים, לא, אני רוצה להזכיר לכם שבתקופה הרומית המאוחרת והביזנטית, בירת הארץ זו קיסריה, ואנחנו ממש בגבולה של קיסריה, ולכן גבולה הדרומית של כן, ולכן יכול להיות שהיה פה מוצב. אפשרות אחרת, מכיוון שהמבנה באיכות מאוד גבוהה, אז אומרים שהייתה פה וילה של אחד מאצילי קיסריה, עבד בקיסריה בעבודה, היה עולה על כביש 6 סתם, היה יוצא בערב חזרה הביתה, ותחשבו איזה וילה הייתה פה. עכשיו אתם לא תתקרבו, אבל אפילו מפה אפשר לראות שרוב הווילה לא פה. לאן הלכה הווילה? הים לקח אותה. עוד לפני 2000 שנה המצוק היה פה הרבה יותר רחוק, ועם השנים, עם השינויים בתוואי בטופוגרפיה, הים הלך ולקח, אנחנו עוד מעט נרד למטה, ואנחנו נראה איך הים יפה מאוד יודע לקחת את המצוק. אז כמו שאמרנו, וילה. ועכשיו, יתאים, אנחנו קצת הולכים קדימה על סוף התקופה, או לשלהי התקופה הרומית, תקופה ביזנטית. יש לנו, אנחנו קוראים משהו מעניין שכותב ריש לקיש. הוא כותב ככה: יהודה וגליל, רצועה של כותים מפרדת ביניהם. ויש לנו כאן מפה מאטלס קרתא שמסבירה את ההסבר הזה. אני אראה לכולם. יהודה מכירים? יהודה, החל מיפו, נגיד, ודרומה. כן. יהודה, החל מקו מסוים, נגיד מהירקון ודרומה, אפשר להגיד, לקרוא לזה יהודה. גליל, אנחנו גם יודעים איפה, אבל מה שאנחנו יודעים, מה שאנחנו מבינים גם מדבריו של ריש לקיש וגם מהמפה הזאת, שהיא מפה של אבי יונה, שהיא די מדויקת לידע שהיה לו באותם ימים, אנחנו מבינים שכאשר האזור הזה ניטש מיהודים בעקבות חורבן בית ראשון, והיהודים לא חוזרים לפה יותר מדי, וגם בהמשך, מהשומרון יורדת אוכלוסייה אחרת, שזה השומרונים, ותופסת את השטח הזה. יותר מאוחר, בתקופה כבר הביזנטית וזה, היה פה כנראה יישוב, עד מרד בר כוכבא, כנראה היה פה יישוב מעורב, זאת אומרת, היו פה יישובים יהודיים, ויישובים של כותים או שומרונים, זו אותה הגדרה. עד כדי כך שבתלמוד, בתלמוד מדברים על זה. תראה רגע את הקלסר. בירושלמי כתוב כך: בראשונה היו אומרים, יינה של אוגדור, למה אסור? מפני כפר פגש. ושל בוגרתה, בוגרתה מפני כפר סירקיה. סירקה. ושל אין כושי או אין כוש מפני כפר שלם. וזה היה בירושלמי. בבבלי יש תיאור מאוד מאוד דומה, רק מדברים על יישובים טיפה אחרים. אבל לפני כמה שנים הלכתי לעזור לאב הבית של בית ספר, של בית ספר היסודי, וראיתי שיש לו איזה ספר אב קרס שאיתו הוא משמש ללחוץ על דברים שהוא מדביק, כי הוא אב בית, הוא צריך את זה להדבקה. כן, אב קרס. אני מסתכל ועל הספר הזה קוראים משהו כמו ביתר בשטחה של חדרה. יש את הספר הזה. ספר כתום. יפה. בצבע זית כזה. גם אתה מודד. בורדו כזה. מה? כתום, כתום. כתום, כתום. ספר אב קרס גדול מאוד. חדרת מטס כזה. נכון. אני כמובן עשיתי עם אב הבית הסכם, אמרתי לו, אני לוקח את הספר, אתה תמצא לך משקולת אחרת. והספר הזה, התחלתי קצת לברר עליו. מסתבר שהספר הזה ספר מאוד מאוד יסודי. אב קרס כולו על האזור שאנחנו נמצאים בו. הטענה שלו, של אותו בחור קוראים לו זודקביץ', הטענה שלו שביתר, העיר ביתר של בר כוכבא, היא איפה שהיום חדרה. והוא מסתמך בעיקר על הקרבה לקיסריה ועל מקורות. כששאלתי את כל האנשים, את כל האנשים מסביב, אמרו לי, תקשיב, זה קצת הזוי, אבל. איפה אבל? הבן אדם הזה עשה מחקר. מה זאת אומרת עשה מחקר? הלך, לקח את הקושנים. קושנים מכירים? קושנים זה תעודות הרכישה של הקרקע. עכשיו, באותם ימים, כשחנקין קונה את האדמות, קושן לא היו במפות. לא הייתה, אף אחד לא צייר מפה בקושן. איך יודעים את הגבולות? כותבים.
מהחורשה הזאת של החרובים, דרך האגם הזה, דרך הביצה הזאת, דרך הסלע הזה, ונותנים שמות של מקומות שידועים לכל הגרים בסביבה, וזה ככה סוגרים קושן. היו על זה ויכוחים אחר כך עשרות שנים, משפטים ברמות, אבל מה שהוא עשה, הוא הלך למתורגמן המקורי שתרגם עבור חנקין את הקושנים, באותם ימים עוד היה חי, זה אני חושב שנות ה-60-70, ותרגם את הקושנים מילה במילה. ובעזרת הקושנים האלה הוא מוצא שמות שפתאום, כשאנחנו קוראים את התלמוד, מסתדרים לנו. פתאום כל השמות שאנחנו מחפשים מהברייתא הזאת, כולם פה. יכולים להסתדר, שמות טיפה דומים, טיפה אחרים, ואז אנחנו מתחילים לחפש. רגע, תמצא לי פה, אני אמצא עוד מסמך מעניין. הוא גם מצא הרבה מכינות מסתור באזור. נכון. ואם את ביתר ירושלים מחבר על שם? ביתר שם ביתר, זה כמו בלול. איפה יהיה טדי? לא, את זה. אוקיי. אמרנו, הוא עשה הרבה מאוד מחקר, אומרים שהטענה שלו שביתר אכן הייתה פה קצת הזויה, אבל המקומות מסתדרים לו, ומסתדרים לו עם הרבה דברים. ולכן... יכול להיות שהיה פה יישוב באחר. נכון, אין ספק שהיה פה יישוב. גם לפי המקורות, שניקח אותם כפשוטם, היו פה ערים או עיירות שמעורבות. היו פה שומרונים, והיו פה יהודים. והוא בעצם, אחד הדברים היפים שהוא עשה, זה הוא צייר מפה. הוא צייר המון מפות. הספר הזה עשיר במפות, הוא ספר נהדר, באמת. למי שרוצה, אז זאת אחת המפות. והוא הולך ולפי המיקום הגיאוגרפי והחיבור של הדברים, הוא הלך וחיבר את כל הנקודות, והסביר והראה איפה יושבים כל היישובים. אז בואו נראה. אוגדור רואים? הירוק בעיר, הטורקיז. אז ינה של אוגדור אסור. אוקיי, למה אסור? כי לידה יש כפר שלם שהוא של קוטים כנראה. יש יישוב יהודי ולידו יישוב קוטי, והבלבול הזה, החשד הזה שאנחנו נשתה יין שלא בטוח שהוא כשר, הדקויות האלה, הוא הלך וסרטט את המפה, והמפה הזאת נורא עוזרת לנו להבין מה היה פה. לדעתי הוא קצת צופף מדי, לא יכול להיות שכל העירה הייתה כל כך קטנה וכל כך צפופה, כי למעשה הוא תיאר את השטח הקטן שמתחתנו פה למטה, כמעט אפילו לא עד הנחל, בהרבה מאוד עיירות. אבל זה מסתדר. אז זוכרים שאחד העיירות הגדולות והחשובות נקראת אוגדור. אוקיי, אוגדור, מסתדר לנו עם השם? גדור. אבל בוא נראה. אז לפני 100 שנה בערך, קצת יותר, יש גיאוגרף שהוא מודד של הברון, והוא מוציא ספר שנקרא אדמת קודש, הוא עושה מדידות בכל הארץ, מוציא ספר שנקרא אדמת קודש, ושם אנחנו רואים את הציטוט הבא. מי עשה את הספר הזה? מיד אגיד לך את שמו, אליהו פסח גולדהר, שהוא מודד מטעם הברון, הוא איש מקצוע. מה הייתה המטרה שלו? קודם כל, מטרה שלה להכיר את השטחים, לחלק את השטחים, להכיר את השטחים, להכיר את הבעלויות, כדי, בין היתר כדי לעשות רכישות, וחוץ מזה להכיר את הארץ, יש הזדמנות, שעונים לך להסתובב בארץ, וזה היה חשוב לו. אז מה הוא כותב? הוא כותב ככה, כמעט באמצע המרחק, שבין עין תו, שזה בערך נתניה, לבין קיסרין, במרחק של 2.5 קילומטרים למערבה של החורבה נקראת תל דרור, טיול הבא שלנו, תל זרור, מי שמכיר בשרון, אחד הטילים המדהימים, מדהימים, צל רב תקופתי מדהים. אבל כשאותו בחור רוצה לתאר את האזור, הוא מתייחס לנקודה הזאת כי זה הטל ידוע. היא עיר דור שבחלק מנשה, כנראה כמו שעמית אמר, יש את אותו יישוב בהרבה מקומות באותם שמות, נוסדה בשנת התרנה מושבה של יהודים שקראו לה חיידרה. חיידרה. ואולם, שמה גדרה לראשונה, כי המושבה הזאת נבנתה במקום אשר לפנים הייתה עיר גדרה של קיסרין. זוכרים? בירת הארץ קיסריה. אפשר להניח שכשהייתה מטרופולין, הגבול שלה הגיע עד נחל חדרה. אנחנו יודעים שאיפה שהיום תחנת הכוח למשל, היו גני קיסריה, היו גינות שבהן גידלו ירקות. החקלאות של קיסריה הייתה איפה שהיום תחנת הכוח. ולכן הכל מסתדר לנו, ואז יכול להיות שנחל חדרה היה בעצם הגבול של קיסריה, ולכן קראו לו גדרה של קיסרין.
הנזכרת בתוספת השביעית פיזיין, ושאר כל הארצות אוכלין עד שיאכלו מבית אל ומגדרה של קיסרין, ויש עוד הזכורים כמובן. בזמננו, כשהוא כותב את זה, בזמננו המשובה גדרה, הוא בפירוש לא קורא לה חדרה, של קיסרין. טוב, הוא מסביר קצת על זה שקיסריה הייתה יותר רחבה ושחדרה או גדרה של קיסרין הייתה קצת יותר רחבה, ולכן האזור שאנחנו נמצאים בו נקרא אוגדור או גדור, ולכן כשהגיעו לפה החוקרים החדשים מגיעים לתל הזה וקוראים לו, בחלק מהמפות קוראים לו תל אל אחדר, שזה האחדר האדום, מסתדר לנו עם ירוק. סליחה, ירוק, ירוק, די. אחמד. זה עדיין צוקים, צוקים. גדרה שבדרום, העירה נקרא קטרה. נכון. אז זה לא הגדרה הזאת. נכון, הם גנבו לנו את השם, אנחנו נסגור איתם אחר כך. גדרה כאילו זה מרכז הארץ. כן, מגדרה עד גדרה. זה לא חדרה ירוק, אני לא יודע מה. זהו. אז אנחנו תכף נגיע לזה. אתה יודע משהו, נגיע לזה עכשיו, כי אנחנו תכף נכנסים לזה. כנראה שעוד פעם, השם של האזור הזה היה גדרה דקיסרין. עם השנים זה קוצר, להגיד גדרה דה קיסרין ארוך, קוראים לזה גדרה. אם זה גדרה, עם השנים מאבד את המהות, את המקור הזה, ואם אנחנו אומרים שלתל הזה קראו תל אל אחדר, אז גם מסתדר עם האדום, עם הירוק, ולכן בעצם כל האזור הזה מקבל את השם חדרה או חודרה, שזה על בסיס הירוק, אוקיי? ואנחנו יודעים שגם בעברית, חדרה וחצרה מתחלפים, אנחנו יודעים שלעשב ורענן שנותנים לבהמות קוראים חציר, כי הוא ירוק, נכון מאוד. ממתי האזכור הראשון לגדור? לשם המודרני? לא, לשם הקדום גדור. לשם הקדום אמרנו, בתוספתא, בתוספתא כבר מוזכר השם, עד כמה שאני יודע, עד כמה שאני יודע, כן? עכשיו, כשמגיעים לפה החוקרים בעידן המודרני, מגיעים לתל הזה, אגב, יש לי פה מפה משנות ה-30 ושם זה נקרא כבר שם אחר לגמרי. שם זה נקרא תל שייך אבו זירק. תל שייך אבו זירק. שזה זירק, זה יכול להיות אפילו קרוב כבר יותר לכחול. אבל זה שם שאיפשהו נעלם, אבל במפת PEF עוד קראו לזה תל אל אחדר. ולכן כשהגיעו לו לחוקרים, נדמה לי שמזר או משהו כזה, הוא אומר, זה תל אל אחדר ירוק, יש לנו ירוק עם הסיפור, יש לנו גדור, החליטו שפה זה תל גדור. פה הייתה העיר גדרה דקיסרין. אבל, אנחנו רואים, א', יש פה מעט מאוד ממצאים של יישוב, אין פה ממש ממצאי יישוב, ואז אם נלך עוד פעם, למרות שעוד פעם, גם אבי יונה מתאר את גדרה דקיסרין איפשהו כאן, אבל לא בדיוק איפה. אבל זודקביץ' מתאר משהו, מספר את זה בצורה יותר טובה. הוא הולך ומשייך את כל הדברים אחד ליד השני. הוא אומר, אם זה היה, היישוב הזה היה פה וזה לידו, מחבר את כל היישובים ביחד, ולפי המסקנות שלו, שהן די הגיוניות, תל גדור או גדרה דקיסרין, זה איפה שעומד היום בית חנקין. שם היה כנראה תל גדור. לתל הזה הוא היה הרבה יותר צנוע, הייתה בו וילה, יכול להיות שהיה קצת יישוב כפרי מסביב, אבל לא הייתה פה עיירה מאוד מרשימה, לכן יותר הגיוני שגדרה זה דקיסרין זה שמה, אבל השם, התל הזה קיבל את השם תל גדור, ומאז הוא ככה. סימטי. שאלות עד כאן? כן. אמרת שחנקין קונה את הבית, בונה אותו שם. נכון. איך הגענו לזה? תכף נזכיר איך הגענו לזה. אבל לפני זה אני רוצה, אתם יכולים לראות פה עוד סוללות של המטווחים, שמים לב? אין ספק שזה לא משהו טבעי הסוללה הזאת, ממש רואים פה פלטה שמשני הצדדים שלה יש סוללות, רואים? אז לא, מטווחים, יש פה 7 מטווחים. רואים אבל את הגדר שלכם. גם רואים את הגדר של השמורה, נכון מאוד. אני רוצה אבל לספר עוד סיפור מדהים, או שאולי נספר אותו... יש לי שאלה הבאה. חצי רעה הבאה, יאללה, בואו נלך. רק הערה, רבותיי, רק הערה. המזג אוויר סוף כל סוף מתחיל להיות נעים. המזג אוויר מתחיל להיות נעים עכשיו. מי שלא שתה עד עכשיו ליטר וחצי, הוא בבעיה. יש קשר בין גדור ל-2 שחלקו היה מוצב, ויש פה שכונה של וילות, רואים את שכונת הוילות מתחתנו שכונת וילות קטנה, ומדרום לשכונה הזאת יש חורשה. תזכרו את החורשה הזאת, היא חשובה לנו לסיפור.
ותזכרו גם את הטופוגרפיה, אנחנו על גבעות, עמק, זה יסתדר לנו לנקודה הבאה. איזה שם צינור?